במרכזה של הסערה הבאה שלנו עומד השיר הזה שביצע אתמול שרית חדד בכינוס בירושלים. טוב, והנה מה שחשב על השיר הזה, המוזיקאי אפרים שמיר, לשעבר חבר להקת כברת, שביצע במקור את השיר הזה, שיר עם דאש, הוא כתב. אמש הצטרפה אליו גם גרושתו, הזמרת, הסטאר שמיר. ההבחנה המתבדלת נוצרה דווקא על ידי הזמר המזרחי, כי נתנה משקל עודף לגוון המוזיקלי של מי שבאו מארצות הערביות, בעוד האומנים שרצו ליצור מוזיקה ישראלית יצרו זמר שאין לו מבטא ואין לו גוון של ארצות המוצא. והשאלה הגדולה היא מדוע הזמר המזרחי, שאינו מזרחי בגלל מוצא משפחות האומנים המזרחיים, ממשיך לדרוש את שורשיו האתניים ולא מעוניין להיות ישראלי. במי הוא נלחם? כשאני שומעת מוזיקה מזרחית, אני שומעת את ארצות ערב ברקע. כשאני שומעת מוזיקה ישראלית של אומנים שהוריהם באו מאירופה או מארצות אחרות, אני לא שומעת את ארצות המוצא. אבל ישנם כאלה שמכריחים את הישראליות הצברית להיות תרבות שנשענת על ארצות ערב, ואני באמת לא מבינה למה. ואם כבר להישען, לפחות תביאו את עומקכם בהבעה במילים. תביאו את מיטב השראתכם, ואל תרדדו את הכל לכפיים ויאללה. אלתרמן הוא של כולנו. כאן זה ישראל, שרים בעברית, שרים צברית. תשאירו את המוזיקה הערבית לדובריה הנוכחיים, ויש הרבה דוברי ערבית בארצנו. אבי שושן, מבקר ועורך מוזיקה, אבי שלום, לילה טוב. לילה טוב, אמיר. אנחנו שומעים את הדברים האלה, מרדדים את הכל לכפיים ויאללה, זאת תמצית המוזיקה המזרחית על פי הסטאר שמיר. האמת היא שישבנו שנינו ושמענו את השיר, נראה לי ששנינו נהננו מהגרסה של שרית חדד. עשתה שמח, עשתה כיף. אני חושב על זה שזה שיר משנות ה-70. יש ילדים היום שלא יודעים מה זה כברת ולא מכירים את התתי לחיי. וזו הזדמנות בעצם לקחת אחת הזמרות אולי הכי מצליחה במדינת ישראל, גרסה חדשה לשיר, להכיר אותו לנוער, לצעירים, שהם יאהבו את השיר, אולי אפילו אירועים, חתונות, מתי הפעם האחרונה שמעת כברת בחתונה? אגב, סיפור מעניין. כותב היום רן בוקר, כתב הבידור של ויינט, הוא כותב שהשיר הזה במקור היה אמור להיות מבוצע באופן חד פעמי באותו כינוס של ידיעות אחרונות אתמול בירושלים, אבל שמעו את זה ועדי עובדים והזמינו את שרית חדד להופעות בעקבות השיר הזה. קודם כל, צריך לדעת מזמינים אותה להרבה הופעות, היא לא צריכה שיר כזה או אחר, אבל אין ספק שזה שיר שעושה שמח, שיר שאני כבר רואה בכל עונת, אתה יודע, עכשיו, כל השבוע יצאו סינגלים של זמרים לקראת עונת החתונות. הם מוצאים את זה לפני ספירת העומר, כדי שהם יעבדו בזמן הזה, וככה יזמינו אותם לחתונות. האמת היא, השיר הכי מוצלח שיצא מבין כל הזמרים, זה של שרית חדד, הגרסה הזאת, אני חושב שהדור הצעיר הכיר את זה. עכשיו בוא נדבר מעבר לביקורת, לביקורת המוזיקלית, שאתה יכול להגיד אם אתה אוהב את השיר, אתה לא אוהב את השיר, אתה לא חושב שהגרסה הנכונה. יש פה, ברור שיש כאן משהו הרבה יותר עמוק. שאתה רואה פה את אפרים שמיר, ואתה רואה את האמירה המכוערת, למה הוא קורא לזה דאש? הוא לוקח את זה למקום של הערבי, האלים, המכוער, את כל הדבר הפרימיטיבי שמנסים לקשר לציבור המזרחי במדינת ישראל. ואתה אומר למה? כאילו אם היה אומר, אני כאחד מהמבצעים המקוריים של השיר, אני חושב שהגרסה פחות טובה, היא לקחה את זה לכיוון ים תיכוני. לא התחברתי לגיטימי. לקרוא לזה דאש, להגיד גול נפש, אתה יודע משהו? זה עצוב שאנחנו צריכים לנהל את הדיון הזה בשביל לדעת בגלל אדם כמו אפרים שמיר. הוא לא ראוי לזה. תשמע, הוא לא ראוי לזה, ואתה גם שאלתי את עצמי גם, אפרופו הפוסט הזה של הסטאר שמיר, גרושתו, כל פעם שאתה רואה את הפוסטים האלה, אתה אומר, מה, נביא את הדברים האלה לטלוויזיה, ניתן לאנשים האלה במה. אז אני חושב שכן. אבל מצד שני, אתה רואה את הדיון שמתעורר בעקבות הדברים האלה, שבאמת כאילו אי אפשר להתעלם מזה. אי אפשר להתעלם מזה שאומנים מתייחסים בצורה כזאת לתרבות המזרחית, לזמר המזרחי, זה בלתי נסבל. זה א', זה לא רק אומנים, זה מבקרי תרבות ומבקרי קולנוע, וזה מי גרבוז וזה אומנים. מה שקרה שבמשך 40 שנה כמעט, התקשורת הישראלית הייתה קו אחד, הציבור שבא לידי ביטוי בתקשורת, אם זה בוועדות הפלייליסט של תחנות הרדיו, אם זה בעיתונים, אם זה בכל התקשורת הממסדית, זה היה קו מוזיקלי אחד של ארץ ישראל במחאות היפה. והם שלטו פה, ואנחנו לא ידענו משהו אחר, לא היה אפילו את הביטוי לשמוע מה באמת הם חושבים. קיבלנו את זה כתורה למשה מסיני, הם היו גיבורי התרבות שלנו, ולמה זה חשוב? וזה חשוב כי כל האנשים האלה שהסתכלת עליהם כאוטוריטה תרבותית, כאנשים שהם חלק מהמיינסטרים הישראלי, המובילי דעת קהל, האנשי רוח של המדינה,
פתאום היום אתה מגלה באמת בעידן הפייסבוק, איזה גזענים גדולים הם, כן. איזה גזענים גדולים, ואיך התבטאויות מכוערות, ואני חושב שזה קורה גם שהדור היום שלנו, הדור שלי ושלך, שמגיע כבר למקומות, שכבר לא אדיש, ויודע לשאול, ויודע לעמוד על שלו, ויש לו ביטחון עצמי, כשהוא מגיע למקומות האלה, הוא נחשף באמת לאיך זה קרה במקומות שהיו עד אז סגורים. והיום המקומות האלה כבר לא סגורים יותר, הם נפתחים. וכשנפתחים יוצא כל הרפש. ולצערנו יש הרבה. טוב, המאבק עוד ארוך, אבל אנחנו לא מתייאשים, נכון, אבי? לא, אתה נמשיך לנהל אותו בכל זירה. אבי, תודה רבה לך שבאת אלינו. לילה טוב.